נספרים. לדעת לספור ולהכיר את המספרים זה חלק חשוב מבסיס השפה. נלמד לספור ביחד. בהתחלה נעזר בדוגמאות, באצבעות, אחר כך כשיגמרו האצבעות נספור ביחד בכל רם. בואו נתחיל. אפס הוא עיגול, חיבור של אצבע ואגודל. אפס. זרו. זרו. אחד אלוהינו, ככה זה בהגדה של פסח. אחד, אחת. אין. כמה רגליים? שתיים. כמה עיניים? שתיים. דו. דו. שלוש קבוצות שיער, כשקולעים צמא, שלוש. טרוא. טרוא. ארבע רוחות השמיים. קאטר. קאטר. בדרך כלל יש לאנשים חמש אצבעות בכל כף יד. חמש. סנק. סנק. שש. סיס. סיס. שבע. סט. סט. שמונה. וויט. וויט. תשע. נף. נף. עשר. דיס. דיס. לפני שנמשיך, מאחת עד עשר ברצף. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. ועכשיו נמשיך. אחת עשרה. Onze. שתים עשרה. Douze. שלוש עשרה. Treize. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. נשמע קל, לא? אז נמשיך. 20. 20. וגם נשלב. 21. 22. 23. 23. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. ועכשיו נעבור לעשרות. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. סוף סוף הגענו
מאה. סן. סן. מאתיים. דו סן. דו סן. הייתם יודעים להגיד לבד, למשל, 247? 247. 247. 300. 300. 300. 400. 400. 400. 500. 500. 500. ונקפוץ לאלף. מיל. מיל. אלפיים הם שני אלפים. אלפיים. דו מיל. דו מיל. שלושת אלפים. טרוא מיל. טרוא מיל. ארבעת אלפים. קטר מיל. קטר מיל. חמשת אלפים. סנק מיל. סנק מיל. עשרת אלפים. דיס מיל. די מיל. עוד רגע מסיימים. מאה אלף. סן מיל. סן מיל. ולסיום, מיליון. אין מיליון. זה לא היה נורא, נכון? ועכשיו למספרים הסידוריים שמארגנים לנו את החיים, ראשון ראשון ואחרון אחרון, כולם לפי תור. נתחיל עם ראשון. Première. Chenille. Deuxième. Deuxième. Chlichy. Troisième. Troisième. Révi. Quatrième. Quatrième. Chamichy. Cinquième. Cinquième. Chichy. Sixième. Sixième. Shvi'i. Septième. Septième. Shmini. Huitième. Huitième. Chi'i. Neuvième. Neuvième. Asiri. Dixième. Dixième. קלטתם את המספרים הסידוריים? כמה פעמים תצטרכו לתרגל עד שתשלטו בהם ותדעו בעל פה? פעם אחת? פעם אחת? Une fois. Une fois. לא נורא, אולי אפילו פעמיים? Deux fois. Deux fois. אל תרגישו לא נוח גם אם זה ייקח שלוש פעמים. Trois fois. Trois fois. לסיום, אפשר להרים כוסית. תן לי בבקשה חצי כוס יין או מחצית. Moitié. Moitié. בעצם גם רבע כוס תספיק לי. רבע. Quart. Quart.